אני לא יודע כמה אתם מודעים לזה. זה חתחת. חתחת הוא החתול שלי, והוא נולד בלי עיניים. בנוסף לזה, 50% מכם לא עשיתם לי סאב. אז אם אתם רוצים שחתחת יאכל היום בערב, אז תשימו סאב. זה חינם. תסתכלו איזה חתול מתוק. הוא קטן. דרך אגב, יש לי בסטורי באינסטגרם סגמנט על חתחת, בדיוק שמה. שזה פשוט מלא סטורים של חתחת. הנה, תסתכלו, חתן, קטן, ישן, חולם על ניינקט. אתם יכולים גם ללכת לאינסטגרם שלי, יש לי כמו תיאור, ולראות את החתחתול הזה. היי חברים, כאן מר שיבולת בעוד סרטון מיינקראפט. הסרטון הזה סרטון מאוד מיוחד, כי הרבה זמן לא עשינו את הסרטונים האלה. היום אנחנו הולכים לעשות סרטון של לבדוק טריקים מהטיק טוק. כן, כן, זה משהו שעדיין קיים ויש מלא טריקים חדשים כל הזמן. ואמרתי, בואו נראה אם יש דברים שכדאי לנו להכיר. אוקיי, אני ראיתי את הטיק טוק שזה תאם את הטיק טוק שבעצם גרם לי לחשוב על הסרטון הזה. Your items are not safe. Anyone can steal them from your chest. But there is actually a way to lock chests. It's very simple. Place your anvil and name the chest exactly like this. If you write something wrong, it will not work. The 1234 is the password in my case. But you can take what you want. אוקיי, זה נשמע לי הדבר הכי מטומטם בעולם. הוא אומר שאם אנחנו עושים rename לתיבה בתור תיבה, squiggly, lock, נקודותיים, ואז גרשיים עם השם, זה יעשה תיבה נעולה. מצד אחד, אני מכיר את מיינקראפט וזה לא הסטנדרט שמות של מיינקראפט, מצד שני זה כאילו, זה כן Java related. אנחנו צריכים ליצור מפתח. Rename an item of your choice with your chosen password. ואז Hold לפתוח the item את in your hand to open the chest. זה נשמע לי הדבר הכי... אין סיכוי ביקום, טוב הרים, בוא נבדוק אם זה עובד. אז אלה האייטמים שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים Anvil, אנחנו צריכים Chest, ואנחנו צריכים Item. דבר ראשון, אני יכול לפתוח את הצ'סט הזה. אוקיי, אז עכשיו אם אנחנו נלך לפה, נעשה את האנוויל, ולתיבה אנחנו נקרא צ'סט עם סקוויגלי ליינס, המילה לוק, ואז הסיסמה שלנו שהיא 1, 2, 3, 4. אני רוצה לעשות בדיוק את מה שהבחור הזה עשה. זה השם של התיבה שלי, ואני שם אותה פה. אני עדיין יכול לפתוח אותה. אולי זה בגלל שאני בקריאייטיב. אני עדיין יכול לפתוח אותה. טוב, זה בסטד, זה פשוט לא עובד. אז כן, אז זה מזויף לגמרי, זה לא משהו שבאמת קיים. הבא בתור! למה שזה יעשה את זה? הם טוענים שאם עושים איירון גולם באוויר, הוא יזמן אותו בצורה שהוא צונח. אני באמת חושב שמי שעושה את הטיק טוקים האלה יש לו הרבה יותר מדי זמן פנוי על הידיים שלו ועדיף שהוא ילך לעשות משהו יותר פרודקטיבי, אבל יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שאני טועה ושזה אשכרה דרך שאפשר לעשות איירון גולמים, אני לא יודע. קרבד פאמפקין, הנה זה באמת נשמע לי הדבר הכי מטומטם שקיים, אבל אולי? לא נשמע לי שיש סיבה שאם אני אעשה ככה איירון גולם ייפול, הוא פשוט יעמוד על הבלוק הזה. בוא נבדוק את זה הרים? פשוט עומד על הבלוק הזה. מה נסגר איתכם? Game generates in diamonds like this. In one 16x16 chunk, only one vein of diamonds will appear. We can abuse this information by mining on the edge of a chunk. By doing this, we're able to look for diamonds in two chunks at once. To do this in your survival, you're going to want to bring up chunk order. אוקיי, זה חמוד מאוד, זה ממש מגניב. אוקיי, זה משהו שאני גם יודע שעובד. זה אשכרה טיפ שאנחנו יודעים גם איך לעשות. בגדול, כמו שאתם יודעים, יש סיקרט מניו עם F5, אנחנו יכולים לעשות F5B בשביל לראות את ההיטבוקס של כל המובים, אוקיי? ויש הרבה מאוד F5'ים. אנחנו יכולים לעשות F5Q בשביל לראות את כל ה-F5'ים, הם פה מאחוריי. עכשיו, אם אנחנו רוצים לראות צ'אנקים, אנחנו יכולים לעשות F5G. מה שהבחור פה אומר, זה שבכל צ'אנק יכול להיות אור אחד של דיימונדס, אוקיי? שזה הגיוני, ככה המשחק עובד. אז מה שהוא אומר זה שבשביל לחפש באופן יותר יעיל דיימונדס, אנחנו צריכים לעשות בעצם מכרה על אחד מהבלוקים הצדדיים. וככה אנחנו יכולים לחפש גם בצ'אנק הזה וגם בצ'אנק הזה במקביל, ואז אנחנו יכולים בעצם לעשות מנהרה ולחפש יותר דיימונדים על כל בלוק שאנחנו חוצבים. והרעיון זה שאני מחפש גם בצ'אנק הזה וגם בצ'אנק השני. אתם רואים את זה כאילו פי 2 יותר סיכוי. זה אשכרה. מצאנו טיפ בטיק טוקרים. וזה משהו אמיתי. אתגר לייק, יש לכם 5 שניות לשים לייק לסרטון הזה, 5, 4, 3, 2, 1. אם הצלחתם, אחלה, ואם לא הצלחתם, לא אחלה.
hasta 100 bloques. Así que si vives cerca de un pozo de lava, no dudes. למה פרי הבלטיפוס מדבר עליי ספרדית, הרים? אוקיי, name tag tricks. מן הסתם כולנו מכירים. דינר בון הופך מובים להפוכים. ג'אב הופך כבשים לצבעוניות. ג'וני מביא לאילג'רס גרזן. אני חושב שכולם מכירים, ואם אתם לא מכירים, אז כן, זה עובד. זה פשוט עובד. זה לא... הוא לא עובד עליכם, זה משהו אמיתי. אוקיי, זה טיפ שאני חושב שהראיתי אותו כבר פעם בעבר, אבל למקרה שאתם לא מכירים, זה אחד מהטיפים היותר מגניבים שיש, אז בואו נראה לכם אותו. אם יתמזל מזלכם למצוא ספינת תרופה כמו זאתי, ובתוך הספינה מן הסתם בדרך כלל יש מפה של מטמון, אבל הנה, buried treasure map. ועכשיו לכולם כנראה יצא למצוא את הטרז'ר מפ הזה ולהתבאס שכשמוצאים את הטרז'ר מפ אחר כך לוקח 17 שנה עד שמגיעים ל-X ומציגים את האוצר בפנים. אז מסתבר שיש טריק שפועל על איך שמיינקראפט יוצר שטחים חדשים, על איך למצוא את האוצר. זה אחד מהטריקים שאני הכי אוהב להראות כי הוא פשוט מגניב ברמות. כולנו יודעים כמה קשה למצוא את זה. עכשיו, אני ליד ה-X, אוקיי? אני על ה-X כמעט, אבל אין לי מושג איפה זה. אני הולך ל-F3, ואז אני מסתכל ב-Chunk Coordinate שם למעלה. אתם רואים שעכשיו זה 904, אז אני צריך ללכת ל-909. שזה פה. ועכשיו, 100% מהפעמים שאני אחצוב למטה, כשיש את ה-X על המפה, ואני ב-909, או 9 משהו 9, יהיה פה תיבה. הופ, תיבה, היי דאד. אז עוד טריק שהוא קונפירמד טכנית, וזה נחמד. איך לישון בנדר? אוקיי. מיינקראפט לייף האק. בוא נראה, מיינקראפט לייף האק. אוקיי, הוא שם לי הני בפינות, מעלית של הני, כן? למה אני צריך מעלית של הני? כי זה מעלית שהיא גם תעלה אותי מאוד מהר, וגם אם אני רוצה לרדת בקומה, אני יכול פשוט להיצמד להני וזה יעצור אותי. ואם אני עושה שיפט זה בכלל עוצר אותי. נראה לי שזה הקונספט. מה? אני לא ידעתי שזה עובד ככה. אוקיי, אני רוצה לבדוק את זה. הני בלוק, את האמת שזה נשמע אחד מהדברים שאני הייתי אמור לדעת, כי זה מגניב ברמות. אוקיי. סול סנד. ועכשיו אנחנו עושים צינור מהני, צינור מהני, צינור מהני, צינור מהני. אוקיי, ועכשיו, אם אני אלך לפה, זה אמור לעלות אותי. אני בשוק, זה אשכרה עובד. אני לא חשבתי שזה יעבוד, וואו. ואם אני עושה את זה נגיד גם עם פנסים, כנראה שגם עם פנסים זה יעבוד, נכון? או שזה פנס עכשיו הוא סאבמרג' בלוק? כאילו אם אני עושה ככה אני יכול אשכרה לעבור בין זה לזה, נכון? נכון? כן, וזה לא מה שאני רוצה. אוקיי, אבל אם אני אעשה את זה נגיד עם סליים בלוק... לא, זה לא יעבוד עם סליים בלוקס. אשכרה, זה יעבוד רק עם הני בלוקס, בגלל שהני בלוקס, אתה קצת נדבק אליהם כשאתה נכנס לידם. זה מאוד מגניב. מאוד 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 מגניב. 10 מתוך 10, וואו. אוקיי, מה הבחור פה עושה? אני ראיתי את זה כל כך הרבה פעמים, את הדבר המטומטם הזה, וזה פשוט, זה לא יעבוד. בואו נראה. הם טוענים שאם אנחנו ניקח סטיקי פיסטון, ניקח את האנדר, אנדרוד, ניקח רדסטון, בכללי רדסטון, נחבר את זה ונשים את זה ליד דיימנד אור, אוקיי? הם טוענים שמה שיקרה זה שאני אעשה את זה ככה, אני אשים את זה פה, אני אשים את זה כאן, אני אשים את זה פה. איזה קטע! זה לא עובד, מי היה מאמין ש... לדחוף בלוק ליד בלוק אחר לא היה עושה משהו. וואו, אני בשוק. אין לי מושג באיזה שפה הבחור הזה מדבר, אבל מה שהוא עושה זה הוא יוצר חללית פשוט. זה לא עד כדי כך מסובך, אני יכול לבדוק בשבילכם אם זה עובד, אבל זה כנראה שזה עובד. יש קטע שבמיינקראפט אפשר ליצור פליינג משינס, שזה פשוט מכונות רדסטון שמסתכלות, ואז כן. זה עובד, זה עובד, זה מגניב, זה די מגניב את האמת. There's this really weird glitch you can do if you just shift on the very edge of a block, start sprinting, and you do a little twist at the end,
Okay, no. I actually don't know if this is possible. My bad, guys. How to run across lava in my... אוקיי, הבחור הזה בזבז לי את הזמן, אבל לפחות הוא לא שיקר. כבר יותר טוב מרוב האנשים פה. מיינקראפט טיפס, מספר 4. נמאס לכם להשתמש בידית? תשתמשו בפליפ פלופ. האמת שזה חמוד, זה ממש חמוד. זה פשוט... האמת שזה ממש נחמד. פליפ פלופ זה אחד מהמנגנונים שהוא פשוט הופך כפתור לידית. פעם היינו צריכים לעשות טי פליפ פלופ, כי רדסטון היה הרבה יותר מסובך פעם, אבל היום אפשר לעשות את זה באמת עם 4 בלוקים, וזה מאוד פשוט. שזה נחמד, זה נייס. בכלל אני אוהב מאוד רדסטון, אני לא יודע מה איתכם, אני מת על רדסטון. הארון הזה, אני בניתי אותו בעולם של הסורווייבר שלי. אם אתם לא ראיתם את הלטס פליי, אז כאילו, לכו לראות, אבל זה די מגניב הארון הזה. זה ארון שמחליף ארמור סטנדים, זה לא כזה הרבה עבודה. אוקיי, זה חמוד, זה כל הצבעים שאפשר להשיג על חולצה במיינקראפט, שזה המון צבעים. זה כל הסרטון שלו, אוקיי. אוקיי, מה הבחור הזה רוצה להראות לי? Smooth Stone, כפתור. זה לא עובד כ... אני אכנס, אני אכנס לעשות בדיוק את מה שהבחור הזה עשה, סטיקי פיסטון, ואז אתם תראו שזה פשוט לא עובד ככה, אוקיי? סטיקי פיסטון, היה לו Smooth Stone, נכון? והיה לו בטן, אוקיי? הבחור עשה ככה, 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 שבר את זה, שם את הכפתור, ועשה ככה. אוי, איזה קטע, זה לא עובד, כי לא ככה עובד רדסטון. מה שכן, אני כנראה יכול לגרום לזה להיראות כאילו אני עושה ככה. עכשיו בואו ניצור את הסרטון הזה מחדש. אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה. ניקח כפתור, נשים את הכפתור על זה, נשבור את זה, ושימו לב. וואו! איך הוא עשה את זה? רדסטון. זה מגניב ממש, וואו! שתי ורסטי שניגו, תרס קודם את דיספנסר. איזה שפה הזאת! אני לא יודע באיזה שפה הבחור הזה מדבר, אבל הוא עשה משהו מגניב, אז בואו נראה לקהל איך עושים את הדבר המגניב שהוא עשה. מה אתה אומר? ובואו נעוף מפה, כי לא בא לי לעשות את זה במקום שאני עוד כל שנייה יפיל חול. תודה. אוקיי, אז אנחנו יוצרים ארון ארקייד. אחת, שתיים, אחד. אוקיי? שתי טרפדורים פה בשביל קישוט, אחד פה ואחד פה. קצת סנואו פה, 1, 2, 3, 4 בלוקים כזה, כדי שזה יהיה קצת מתחת. ואנחנו צריכים ארמור סטנד עם דיספנסר, כי ככה יוצרים ארמור סטנד באופן אמיתי. פופ, פופ. פופ, פופ. ושני הדיספנסרים, אוקיי. עכשיו, פיסטונים, לא משנה אם זה, כן משנה אם זה סטיקי או לא, את האמת. אוקיי, פיסטון אחד, פיסטון שני, וזה כבר נראה מצוין. עכשיו אנחנו צריכים לעשות ככה. אחד, ואת השני, לא, למטה. יפה מאוד. אז ככה זה הג'ויסטיקים, שגם אם אנחנו נעמוד עליהם לפי דעתי אפשר להזיז אותם, שזה מאוד מגניב. אז ניקח את הליין בנר, וניקח לום קטן, הנה, וניקח ונשים את זה פה, ואנחנו צריכים את הפטרן של black dye ובריקס, ונעשה ככה, ונשים את זה פה. והנה, זה מכונת ארקייד במיינקראפט. זה די חמוד, כן, אז זה די מגניב, אפשר לעשות את זה עם כל קלר סקים, הג'ויסטיקים האלה לא יזוזו, וזה חמוד לאללה, זה עובד. טוב חברים, אז זה הסרטון של היום, אני מאוד מקווה שלמדתם משהו חדש, תכתבו לי למטה איזה עוד טיפים וטריקים הייתם רוצים שאני אבדוק, כמו תמיד, אני הייתי מרשיבות, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה.
יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הגג. בום והסקתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.